שלום לכם ותודה שפניתם אלינו ל-NLP Vision. הכנו עבורכם מתנה שאינה בגדר גימיק. יש כאן מערך מפגש מלא ומסודר להעברה גם לקבוצה וגם ליחידים. אנו ממליצות לכם לשמוע את ההקלטה, ואם תרצו, אנא פנו אלינו ונשלח לכם גם קובץ לקריאה. אז מי אנחנו? ויק חרש ואני, יפעת ויינשטיין זוהר, מייסדות NLP Vision, חשבנו שנכון לשתף אתכם במידע שיועיל ויהיה שימושי עבורכם. את הידע הזה צברנו לאורך 2 עשורים של הנחיה, טיפול והדרכה, וכמובן הוא תוצר של הבנה וניסיון כי התיאוריה האדלריאנית והגישה האנלפיסטית מעברות 2 כלים משלימים החולקים תפיסת עולם משותפת, ועל כך נרחיב בקורס השלם. כאן ועכשיו חשוב לנו לצלול הישר אל דוגמה ותוכן ספציפיים. תוכן שיכול להרחיב ולהעמיק עבורכם את הידע וההנחיה החל מהרמה התיאורטית, ועד הרצון שלנו שתעשו במידע הזה שימוש פרקטי בעבודת ההנחיה שלכם. אז בחרנו להציג בפניכם את נושא הסובייקטיביות, שעל פי התיאוריה האדלריאנית אנו מנחים את ההורים ומלמדים אותם את מודל אפרת המופלא. מודל זה מוכר וידוע ונמצא בשימוש שוטף בקרבנו, מנחי ההורים ומשפחה, ובכלל המודל הזה נכנס עם השנים לשיטות טיפול קוגניטיבי, התנהגותי ולאימון אישי. אז דווקא בגלל שהמודל שגור וידוע, יש מקום להרחיב את הידע, ומתאפשרת פניות ללמידה חדשה ומשמעותית. אז על מה אנחנו מדברות? בואו נחזור לנו לנושא הסובייקטיביות, והפעם מתוך הגישה או הזווית האנלפיסטית. ה-NLP הוא אוסף של מיומנויות וכישורים, טכניקות ופרוטוקולים סדורים לעבודת הנחיה אישית וקבוצתית. ויק ואני ערכנו עבורכם 2 דברים. 1, את התפיסה האנלפיסטית בהקשר לסובייקטיביות, ו2, פרוטוקול ייעודי לכם, למנחי הורים ומשפחה, עמו ניתן פשוט לקלוש לעבודה. אז כיצד היינו עובדים עם הנושא על פי אדלר? כידוע, אנחנו מלמדים את מודל אפרת, ואני לא ארחיב כי כולנו כבר מכירים, אבל בכל זאת אני ארצה להדגיש כאן את המעגליות המתקיימת בו, כשבעצם התגובה הינה התחלת האירוע של האחר. וכמו שב-NLP אנחנו נוהגים לומר, משמעות התקשורת היא בתגובה שמקבלים, וזו אחת מהנחות היסוד. מוכנים ללמידה? המטרה, שיפור התקשורת עם האחר. האמצעי, הליך NLP, טכניקה שנקראת 3 העמדות, או היא גם ידועה בשמה טכניקת עמדות התפיסה. הנחיות לפעולה, העזרו בתוכן הבא על מנת להסביר להורה או לקבוצה כיצד להשתמש באסטרטגיה מנטלית לשיפור התקשורת. אז לפני שאתה מבקר מישהו, כולל את עצמך, אנחנו מזמינות אותך לצעוד בנעליו של האחר. שינוי זווית המצלמה המנטלית, העברת תחנה ברדיו וההליכה, ממש הליכה וצעידה בנעליו של אדם אחר. אתה לא באמת יכול להבין את השני עד שאתה לא מתנסה באיך זה להיות בסיטואציה שממנה הוא מגיע. מדובר ברעיון מאוד פשוט. במקום שתבקר מישהו, צעד קילומטר בנעליו. הבחירה בצעידה בנעלי האחר מוסיפה חוויה התנהגותית גופנית. כשבאמת תעשה זאת, תקבל מידע עשיר שלא היה לך זמין קודם. דברים נוספים חדשים יתגלו, ובכך תעשיר את המידע. אתה תראה, תשמע, תרגיש כמו האחר. היכולת לראות דברים מנקודת מבטו של האחר הינה מיומנות מפתח בהבנת בני האדם. וזה מאוד חשוב לתהליך התקשורת בכל מה שקשור במערכות יחסים ומשאים ומתנים. ה-NLP לא רק מתמקד בלראות דברים מנקודת מבט אחרת באופן ויזואלי, אלא מרחיב ומעמיק בהוספת מערכות חושים נוספות. יתרה מזאת, ה-NLP מקדיש תשומת לב מיוחדת בבחירת הביטויים המילוליים, בסמנטיקה, וגם על זה נרחיב בקורס השלם. למעשה, בכל אינטראקציה יש לפחות 2 אנשים, אני והאחר, שהוא השני, וזה מוביל ל2 עמדות תפיסה, שלי ושל האחר. לכל אחד מהשותפים לאינטראקציה עולם משלו, החל מאספקטים גופניים, מחוות, תנועות עיניים, אינטונציה, תנוחה גופנית, ביטויים השגורים בפיו, ערכים, אמונות, היסטוריה אישית, ניסיון חיים ועוד ועוד. כל זה משחק תפקיד חשוב בבואנו להבין את הסיטואציה, והכי חשוב, לעזור להורה ולתת לו כלים להתמודד אחרת בצורה טובה יותר עם המצב.
לאחר שסיימתם להסביר להורה או לקבוצה על רעיון העמדות, ואתם כמובן יכולים לשלב את התיאוריה האדלריאנית המתייחסת לסובייקטיביות, ורתמתם אותו לתהליך, הגיע הזמן לעבודה האמיתית. אז קבלו את הפרוטוקול המלא למנחה הורים ומשפחה. ויש לזה שני חלקים, חלק א' וחלק ב'. אני מתחילה עם חלק א'. ראשית, יש לפרוס על הרצפה 3 כרטיסיות, או לחילופין לשים במרחב 3 כיסאות. הסבירו להורה. כרטיסייה ראשונה או כיסא ראשון מייצגים את העמדה הראשונה, את האני. חוויית המציאות דרך הפרספקטיבה האישית. ב-NLP נכנה זאת עמדה שנערכת מתוך חיבור מלא, כלומר, אתה נמצא באופן מלא בסיטואציה, חווה אותה, מרגיש אותה כאילו היא קורית עכשיו. כרטיסייה שנייה או כיסא שני מייצגים את העמדה השנייה, של האחר, של השני. כאן אנחנו חווים את המציאות בנעליו של האחר. הכוונה היא ממש ללכת, לראות, לשמוע, להרגיש, לאמץ את עולם הערכים והאמונות של האדם השני. והמעניין הוא שכשמאמצים את העמדה השנייה מרגישים כאילו נמצאים בעמדה ראשונה. הכרטיסייה השלישית או הכיסא השלישי מייצגים את העמדה השלישית של הצופה. כאן יש התבוננות ממרחק מעל המתרחש בין האני לאחר כצופה. למעשה, אתם עושים זום אאוט ומסתכלים מלמעלה ומבחוץ על הקושי שבתקשורת. מעמדה זו מרוויחים תחושה של עניין במתרחש, אבל לא מעורבות ישירה. זו עמדה מאוד יעילה לאיסוף מידע ולהסתכלות על מערכת היחסים והדינמיקה בין הדמויות. החלק השני, בחלק הזה, הזמינו את ההורה להציג את הנושא, את הבעיה או את הקושי. מדובר על בעיה בתקשורת עם אדם אחר או ילד, הילד הפרטי, ובעצם עם כל אחד איתו יש אינטראקציה לא מוצלחת. לאחר הצגת הנושא, בקשו ממנו לעלות על כרטיסיית העמדה הראשונה ולתאר שוב את כל ההתרחשות הכוללת, את הקושי האישי עמו הוא מתמודד, הרגשות, המחשבות, ההתנהגויות. כי הכי כדאי זה לקבל תמונה מלאה וכוללת, וזה חשוב מאוד. חשוב לנו לקבל את המניעים להתנהגותו ולתגובותיו. מן הסתם, הדברים שיעלו כאן יהיו משמעותיים וילוו בתגובות אמוציונליות. עודדו את האדם להיות כן ולהעלות את כל הדברים שמציקים לו במערכת היחסים. השלב הבא הוא להזמין את האדם לרדת מהכרטיסייה, לקחת מרחק מהכרטיסייה ובכך מעצמו ומההתרחשות, לנשום ואפילו להזמין אותו להתנער מהתחושות. פעולות אלה יאפשרו לו לחוש הקלה ולייצר מרחב ומרחק מהאירוע ומהקושי. בשלב הזה יש להזמין את ההורה לצעוד ולעלות על כרטיסייה מספר 2, עמדה שנייה. מרגע שעלה, למעשה יש לפנות אליו כאילו הוא הדמות השנייה, ממש בשם. אם אני נכנסת לעמדה שנייה עם ויק, אז על המנחה לפנות אליי בשם ויק. לבקש ממנו לתאר את עצמו פיזית, את ההיסטוריה האישית בכמה מילים, וכל זאת על מנת לעזור להורה להיכנס לתפקיד של האדם השני. אגב, אם הדמות השנייה היא הילד שלי, אני אפילו ארד על ברכיי כדי להיות בגובה דומה ולראות את העולם מהזווית הזו. בשלב הזה, הזמינו אותו להתחיל ולספר על האינטראקציה מנקודת מבטו. כיצד היא נחווית אצלו? מחשבות, רגשות והתנהגות. כדאי לקבל כאן תמונה מלאה וכוללת, ומה שבאמת חשוב, את המניעים להתנהגותו, וכמובן לתגובות שלו. ושוב, השלב הבא הוא להזמין את האדם לרדת מהכרטיסייה, לקחת מרחק, ובכך לא רק מהכרטיסייה, אלא גם מעצמו ומההתרחשות, לנשום, ואפילו להזמין אותו להתנער מהתחושות שלו. פעולות אלה יאפשרו לו לחוש הקלה, ושוב לייצר מרחב ומרחק מהאירוע ומהקושי. בשלב הזה יש להזמין את ההורה לעבור אל העמדה השלישית. עכשיו הוא למעשה צופה בשתי העמדות. הוא צופה בעצמו מהצד, בתגובות שלו, ברגשות שלו ובסך ההתנהלות שלו, כמו גם במניעים לכל זה. במקביל הוא צופה באדם השני מהצד, בתגובותיו, ברגשותיו ובסך התנהלותו, כמו גם במניעים לכל זה. מעמדה זו, ומאחר וכבר היה בשתי הדמויות, יש לו מידע חדש המאפשר הבנה גם רחבה וגם עמוקה של מניעי התנהלות הצדדים. למעשה מערכת היחסים נפרסת בפניו כפי שלא הכיר אותה קודם לכן.
יש כאן הרחבת פרספקטיבה המאפשרת הכנסת אמפתיה והבנה עבור שני הצדדים. זהו המקום בו מתחילים לחשוב ולייצר מחשבות חדשות על אופן ניהול התקשורת. כיצד ניתן לשנות ולשפר, כיצד ניתן לעשות זאת גם בנוגע להתרחשות שהייתה, וחשוב מכך, כיצד ניתן ללמוד מכל זה עבור התקשורת הבאה עם אותה הדמות, ואולי אפילו להכליל לדמויות תקשורת אחרות. בסוף השלב הזה יש לאסוף את התובנות, לרדת מהכרטיסיות ולהזמין את ההורה לחזור לעמדה ראשונה. עכשיו ניתן להתחיל לסגור את מעגל השינוי והלמידה. מתוך העמדה הראשונה חוזרים וסורקים את כל האירוע תוך כדי איסוף כל הפרספקטיבות, המניעים והתובנות. והכי חשוב, מייצרים תסריט תגובה חלופי לאירוע שהיה. אותו אירוע שהפעיל את הרגשות הלא נעימים, ויתרה מזו, בונים תרחיש עתידי של תגובות רצויות למצבים דומים, הכוללים את אותה הדמות או דמויות אחרות, ומתרגלים את התגובה על מנת 1. לוודא שהתגובה החדשה מתאימה או שכדאי לשפר אותה, 2. להטמיע את ההתנהגות החדשה כפי שאנחנו עושים תמיד בתהליכי NLP, על מנת לאפשר לה להיות זמינה, נגישה לשליפה באירוע הבא, כלומר, לשנות את האוטומט. אז הכנו לכם עצות שימושיות, לכם המנחים. אז אני אגיד את זה ככה לפי סעיפים. 1. הכינו כרטיסיות מראש עם 3 העמדות. 2. הסבירו להורה בקצרה על התהליך, על כל עמדה ומה המטרה של ההליך. בסוגריים אני מזכירה לכם שיפור תקשורת והעברת מסרים אפקטיבית. 3. בכל אחת מהעמדות, הכרטיסיות, חשוב לקבל מידע רחב המגיע מ5 החושים, ובעיקר ראייה, שמיעה ותחושה. כלומר, יש לעודד את ההורה להתחבר למידע על ידי שאלת שאלות, כגון מה אתה רואה, שומע, מרגיש, חש. 4. הכינו מראש דף ועט על מנת לכתוב את התובנות המתגלות לאורך התהליך, כדי שתוכלו לחזור עליהן באוזני ההורה לשם הפנמה והטמעה. 5. בקבוצה מומלץ לעבוד ממש כמו עם מודל אפרת, לקחת מקרה מתוך הקבוצה ועליו להדגים. אז אנחנו מזמינות אתכם לפנות אלינו, ונשלח לכם את התהליך כתוב וממש מוכן לעבודה. בהצלחה. בהצלחה.